Good afternoon, everyone. I'm Kira Phillips. We are coming on the air because ABC News has now confirmed Iran has just launched a retaliatory missile attack targeting Israel. A U.S. senior administration official telling ABC News now that Iran is expected to fire 240 to 250 missiles at 4 targets in Israel. This includes the Mossad headquarters, Israel's spy agency, 3 Israeli air bases. We are told it'll take about 15 minutes to actually reach their targets. The U.S. and Israeli military birer birer uçuşlarını iptal etmeye başladı. Çok sayıda havayolu şirketi uzunca bir süredir, zaten 30 Ağustos'tan itibaren uzunca bir süredir uçuşlarını askıya aldıklarını into the territory of the state of Israel. We're now looking at live pictures of what may be, and I'm going to see if I can get confirmation of this in my earpiece, of what may be a missile possibly launched by Iran. We are seeing the live shots over the skies of Tel Aviv right now. So for context, for viewers who are just joining us, it is 16:38 GMT. לכלכלה האיראנית, הלל קח סרגל או קח חוט ותמתח אותו מבסיסי חיל האוויר בישראל. הוא בסך הכל 1,050 קילומטר. אני מניח שאם זה עולה על המפה, על פקודות הקרב של חיל האוויר. In between the launch in Iran to them arriving, Lester, I am seeing what appears to be another Iron Dome interceptor in the sky. Apart from that, the skies are quiet. We are not hearing sirens. What is interesting, Lester, in this position, it looks like over Tel Aviv there are more interceptors in action. Now, that could be an indication of a second wave of Iranian missiles, or it could be just some that were further on behind. الإيراني وتمر من هذه المنطقة في اتجاه منطقة الجليل الأعلى والمنصات الدفاعية من قبل قوات الاحتلال الإسرائيلي تجاه هذه الرشقات. في بداية الأمر كانت هناك بعض الصواريخ الاعتراضية التي many dozen, if not a few hundreds of missiles that were launched, and again, this was launched in a staggered manner in waves. So when we left the studio, that was the first wave, but now we're hearing the third or fourth wave. ما تصاویر زنده داریم از تل آویو. دودی به هوا برخاسته که به نظر میاد، مطمئن نیستیم، ولی شاید احتمال داره که נاشی از حملاتی باشه که ایران به سمت اسرائیل انجام داده باشه. بعد גם לסגור את המרחב האווירי של ישראל. הדיווח היחיד שאני מקבל נכון לעכשיו זה על פגיעה אחת במבנה, אולי 2 פגיעות במבנה. כל שאר הרקטות או הטילים, יותר נכון לומר, יורטו בהצלחה או שהתפוצצו בשטחים פתוחים. שוב הצלחה גדולה מאוד למערך ההגנה האווירית. איתן, בוא נתחבר אליך בעניין הזה. תראי, קודם כל התסריטים שניסינו לדמיין לעצמנו מה האפשרויות שיש לאיראנים להגיב, זה הכל הצטמצם בסופו של דבר לטילים לעבר ישראל. כן, בשלב הזה, זאת אומרת, יכול להיות שיש עוד מתחים, אבל כן. בינתיים זה מה שקרה. אני חושב שגם עכשיו, בסדר, לא צריך להעלות כאן רעיונות, אבל בסוף הדבר הזמין ביותר והאפשרי ביותר מבחינתם זה להגיב בטילים. מה שהם למדו מהפעם הקודמת זה שכל המל"טים בגל הזה וכל הטילי אישיות הם פחות... Je vous le disais, il y a donc eu une attaque à Tel Aviv, dans le quartier de Jaffa, qui a donc fait 4 morts et 2 personnes ont été arrêtées. Ça, c'est une information de la police israélienne, donc une attaque qui a eu lieu il y a à peu près une demi-heure, alors que se préparait cette attaque de missiles iraniens que vous voyez là en direct sur ces images. שהגיעו משטחי יהודה ושומרון, דיברנו על זה הרבה, ואני חושב שדווקא עכשיו אנחנו צריכים להזכיר את זה. האיום מיהודה ושומרון שאנחנו כל הזמן חוזרים עליו שוב ושוב ושוב, הביא 8 נרצחים. המתקפה הזאת שאנחנו חווים במקביל מאיראן, תודה לאל עד כה, לא הביאה את הנרצחים, ועל זה כל הזמן דיברו, על המחבלים שעלולים לצאת עם נשקים אוטומטיים ללב מדינה.